לפי המפה הזאת, אנחנו קרובים למקדש העתיק של המלך זוט המן. אם אני לא טועה, לפי האגדות רוחות רעות שומרות על המקדש הזה. אתם לא באמת מאמינים באגדות האלה, נכון? ברור שלא. אנחנו מדענים וחוקרים. הרוחות הרעות הן רק מיתוס. אוי. להפריע את שלוות מקדשו של המלך זוט המן. מה נעשה? חייבים לעבור את הנהר הזה. אם היינו יכולים לקשור משהו לענף הזה, היינו מגיעים לצד השני. אם רק היה לנו חבל פה, חתיכת בד ארוכה. אתם מבינים אותי? אם רק היה לנו צעיף, היינו ניצלים. הצלחנו להתקדם ולראות עוד קצת. בטח התקליטור מלוכלך. אני לא מבינה. איך אפשר להפוך חוטים לבגד אמיתי? זה צמר, לא חוטים. וצריך לסרוג אותם כדי ליצור משהו. זה יהיה בסוף סוודר. זה קשה לסרוג? לא ממש. בסך הכל, משתמשים במסרגה כדי להעביר לולאה עכשיו מעל השנייה. רוצה לנסות? אני יכולה לתת לך צמר. יופי! אני אסרוק פונץ' של ילדים, ליום ההולדת שלה. קודם, אני אכין לך לולאות חדשות. כמות הלולאות משנה? כן. אם סורגים משהו רחב, צריך הרבה לולאות. ואם סורגים משהו צר, אז פחות. תכניסי את המסרגה לתוך הלולאה, גלגלי סביב הצבר, ועכשיו, תעלי אותה, ותמשכי את הלולאה הישנה, סרקת את העין הראשונה שלך. לא יודע אותו, אני סורקת. גלגלת את הצמר בכיוון ההפוך. אדגים לך איפה התואר. תעשית אחד משלך. ארתור, להביא גם לך מסרגות בצמר? לא תודה. אל תעלבי, אבל הסריגה משעממת. משעממת? אתה יודע שבספר מתח מפורסם יש אישה בשם אדם דפאג' שהשתמשה בסריגה כדי להעביר מסרים סודיים? איך היא עשתה את זה? מאדם דפאג' השתמשה בדוגמאות סריגה שונות כדי לסרוג הודעות בדיוק כמו בשפת מורס. המרגלים יגיעו היום ב-4 לפנות בוקר. הם יעבירו מיקרופילמים לאיש הקשר והוא ייקח אותם לזיגזגניה. הסוכן האוזן ממתין להוראות שלך. לאתר מרגלים, לתפוס את בולונה. לקחת מיקרופילם מבולונה, לא למשוך שום תשומת לב מיותרת. תשמע, די מעניין. אני אנסה. למה אתה עדיין כאן? הקשר פסק לפני שעות. לא יאמן, סורג במהירות הרוח. מה אתה סורג? עוד לא החלטתי. זה יהיה כובע או צעיף? יש לך עוד צמר סגול? לא, אבל אני יודעת איפה נוכל להשיג אותו. תלמיד שלי צריך כפפות. האצבעות שלו מחופצות מנגינת באך בדומז'ור. ולך אין כפפות? כן, כלומר, אני בדיוק בדרך הביתה להתאמן. את רצית את הוורוד הזה, סבתא?
זה לא ורוד, זה פוקסיה. ורוד הוא פשוט כמו פוגת ים. פוקסיה היא קונצרט לעבוב עם נגיעות אטונליות. מצאת את מה שחיפשת? ניפגש בחוץ. קצת צפוף כאן היום. ממתי אתה צריך רצועה חדשה לכלב ואו מזרן חדש ליוגה? אי אפשר לדעת. אתה קנית משהו אצל הסורגת? לא. טוב, כן, אבל זה בשביל סבתא שלי. בבקשה, שכחת את הדבר החשוב ביותר? מסריגות. מסריגות? סבתא ארתורינה סורגת לעצמה סמלה יפה? לידיעתך, אלה לא סתם מסריגות פשוטות. זה מכשיר ליצירת קוד סודי. קוד סודי של מה? אם אגלה, אתה תהיה חשוף לסכנה גדולה. איבדת את הקודקוד? היא מדברת בקודים. לא לדאוג סנונית, הקודקוד במקום. בואו, סוכנים קטנים שלי, הגיע הזמן לחזור למפקדה. השטח פנוי. אבל אני עדיין לא מבין מה העניין. אני לא רוצה שמישהו יראה אותנו סורגים. למה? כי כולם יצחקו עלינו, ואני חושב שבינקי כבר חושד במשהו. היי, הצעיף הזה כבר ממש ארוך. אני חושב לחבר לו גם כפפות בצדדים. משהו לא מסתדר עם כפפות האגרוף שלי. נפלה לך עין. תפרום עד לחור הזה ותתחיל מחדש. ההפסקה נגמרה, חייבים לחזור לכיתה. תן לי לסיים שורה. בתקופה הקולוניאליסטית, אנשים היו נענשים על מעשים שאינם נחשבים לפשעים בימינו, ופשע נחשב לעניין רציני ביותר. הפושע היה נענש ומורחק לצמיתות מאנשי הקהילה. החשד הקל שבקלים נכניס אנשים למעצר. אנשים ניסו להסתיר גם את הפעילויות התמימות ביותר. ארתור? כן, אדון אכפר? אני רק מוודא שאתה מקשיב לי. מואשם, ארתוריד, אתה מואשם בזאת בקשירת קשר עם צמר ומסרגות נגד המולדת שלנו. אני ראיתי אותו במו עיניי. הוא יצא בחנות הסורגת עם חוט צמר ורוד ומעורר בושה. זה לא ורוד, זה פוקסיה. פוקסיה? הוא סרגן. שמעתי על התחביב החדש שלך ורציתי להראות לך על מה אני עובדת עכשיו. אני קוראת לזה החציל הטירנוזאורי. הוא יגרום לילדים לאכול יותר ירקות. ומה אתה, סורג? אני לא סורג. למה את חושבת? כי תורה אמרה לי. אני? סרגן? מישהו איבד צעיף? זה צעיף בעבודת יד. ומחוברות לו כפפות בצדדים. רעיון גדול. אם אף אחד לא אומר שזה שלו, אז אני אקח אותו. אני מת על הוורוד הזה. זה לא וורוד! זה פוקסיה! הוא שלי! זרקתי אותו. פוקסי זה לא הצבע שלך. תישאר עם הצהוב. אפשר לקבל שקית לקריך?
אני רוצה לאכול בחוץ היום. וואו, הנה הסורגת הקטנה שלנו. תראו אותי, אני סורגת פעיף מקסים. האומנם, בינקי. ואני לא ידעתי שאתה סרגן. זה לא הוא, דוקטור פוג'י. זה אני. עבודה נפלאה, ארתור. מדויק בעניז, כמו קונצ'רטו של שוברט. הצטרף למועדון הסריגה שלי. יש לך מועדון סריגה? בכל יום רביעי, כמו שעון. ואין הרבה משתתפים. אוליבר פרנסקי, גברת מקרדי, וכמובן אדון רטל. יש בנים במועדון? אומנויות לא שייכות לבנים או לבנות, או לצעירים או זקנים. הן שייכות לכולם. אגב, בינקי, אהבתי את ההופעה שלך באגם הברבורים אתמול. החלטתי שאני לא רוצה עוד כובע. אני באמת אבל זקוק למחממים, כי הרגליים שלי מתקררות. לעוד מישהו כאן יש רגליים קרות.